אם עכשיו אני חושב שהקדוש ברוך הוא חושב טוב ואני טוב והכל טוב, אז זה נותן לך עוד קרדיט לעשות, להתיר לעצמך דברים. אז כל הזמן צריך לדעת שכל רגע ורגע אתה יכול לאבד את כל מה שיש לך. גם כהן גדול 80 שנה שירת לפני ולפנים, ובסוף כפר בהקדוש ברוך הוא. אז את החיים צריכים לקחת אותם דקה דקה, רגע רגע, שנייה שנייה. אין לנו שום קרדיט בשום דבר, ואדם צריך כל הזמן להיות עבדו את השם בשמחה, לשמוח, אבל גילו ברדה. הקדוש ברוך הוא לא צריך לתת לנו דין וחשבון מה הוא חושב עלינו. אנחנו צריכים להיות מושלמים ולהילחם כמה שנהיה יותר, ואברהם זקן בא בימים להביא את כל הימים, כל יום. היום אני מבין יותר מתמול, אני צריך לעשות גם על אתמול תשובה. היום אני יודע דברים יותר מלפני 10 שנים, אני צריך לעשות גם על לפני 10 שנים תשובה.